הוא נהיה יותר גבוה מקודם, יש בזה היגיון? כן. מה היגיון בזה? מה זה קשור אליו? מה בשביל הזוגיות? אז היא עושה את זה בשביל הזוגיות, לא רק הזאת, בכלל. בשביל היכולת שלה להסתדר בסוגיות אי פעם. אבל מה ההיגיון? היא אומרת, אבל הוא לא משתנה, למה שאני אשתנה? כי את רוצה את זה. ואם היא לא יודעת אם היא רוצה את זה? בזוגיות אחרת היא תצטרך לעשות את זה. או משהו דומה לזה. אז היא אומרת, אז בזוגיות אחרת אני אשתפר. בסדר, בכל מקרה העבודה נשארת. העבודה הפנימית נשארת. לא יכולה לעשות, להעלים את זה. כן, אבל היא אומרת, אולי בעבודה אחרת, שהוא יהיה יותר נורמלי, יהיה לי יותר מוטיבציה להשתפר. המוטיבציה היא צריכה להיות, אני לא יודעת אם צריכה, אבל היא מתוך עצמי, לא קשורה לבן אדם שלידי. למה לא? אולי כן. היא אומרת, אם אני רואה שאני מקבלת בתמורה, אני אשתפר, לא מקבלת בתמורה, אני לא רוצה להשתפר. אז זאת אהבה. מה? זאת אהבה, אם בתמורה. אין אהבה, אין אהבה, שכחי אהבה, אין אהבה. אז אם אין מוטיבציה לעשות את זה, שלא תעשה את זה, שתישאר גרועה, מה הבעיה? שאלה מה האמת. עניין של רצון. אז אני אומר כזה דבר, כן, מה אתה אומר? למה? אולי כדאי לשאול למה מלכתחילה היא רוצה לתקן את המאה הדברים. ו... מה זאת אומרת, למה היא רוצה לתקן? למה היא רוצה לתקן את הדברים? מה זאת אומרת? האם היא רוצה לתקן את זה רק בשביל הזוגיות או גם בשביל עצמה? או בשביל סיבות אחרות? מה אתה חושב בנושא הזה? מה דעתך בעניין? דעתי שאם... מה אנחנו ניתן לה? איזה הנחיה? מה לעשות? אני חושב שהייתי נותן הנחיה. הנחיה ממליץ לה אם היא רואה חיסרון במה שהיא עושה, והיא ספרה כבר 100 חסרונות כאלה, אז הייתי אומר לה ללכת בפני עצמה, בלי קשר לזוגיות, ולפתור את זה עם עצמה. ולהוריד לא. אותה 100... לא, בוא נניח שזה חסרונות בנוגע אליו. אליו אפילו. נגיד... שהיא אומרת לעצמה ככה, אם הוא היה פותר את כל המאה הדברים שלו, אז שהוא היה בהביתה הייתי עושה לו מסאז'. נגיד שהיא חושבת שאחד הדברים שבעייתיים, שהיא לא עושה לו מסאז', נגיד. אומרת כזה דבר, אם הוא היה פותר את כל המאה הדברים שלו, כל פעם שהוא היה בהביתה הייתי עושה לו מסאז'. קודם שיפתור את הדברים שלו, רק אני אעשה לו מסאז'. מה היא גם בלהגיד הלא, תקשיבי, גם אם הוא נהיה יותר גרוע, תעשי לו מסאז'. את קודם כל תעשי את הרשימה שלך, תחשיבי שהוא מושלם, תתייחסי אליו כאילו מושלם, תעשי לו מסאז'. אם הוא היה מושלם, היא תעשה לו מסאז', תעשי לו מסאז'. מה ההיגיון בלהגיד את זה? כן, איזה היגיון יש בזה? בלהגיד... רוב האנשים, תגידו את זה, אם הוא היה מושלם, מה את מצפה? אני מצפה שתהיה לנו זוגות מושלמת, אין בה. ואז מה את מצפה? אני מצפה שהוא ישתנה בזה, מכאן רשימה של 100 דברים. אוקיי. ואם הוא ישתנה, את מושלמת? לא. ואם הוא ישתנה, גם אני אשנה את זה ואת זה ואת זה ואת זה, ואז אחד הדברים שנעשה לו מסאז' כל פעם שהוא יבוא הביתה. הלאה. עכשיו, באמת, אם הוא משנה את כל הדברים האלה, היית עושה לו מסאז' כל פעם שהוא בא הביתה? כן. האם את חושבת שזה בסדר שהוא יהיה מושלם ואת לא תעשי לו מסאז' שהוא בא הביתה? לא, אני חושבת שאם הוא יהיה מושלם, אני צריכה לעשות לו מסאז' שהוא בא הביתה. הלאה. האם זה הגיוני להגיד לה, תקשיבי, אין בעיה, תתחילי לעשות לו מסאז' היום, כאילו הוא מושלם, למרות שהוא לא מושלם. את צריכה לעשות את כל הרשימה שלך, מהראשון עד האחרון, בלי שום קשר לכמה הוא טוב. תחשבי שהוא מושלם, אם הוא היה מושלם, איך היא מתנהגת אליו? X, התנהגי לך באותו X, גם אם הוא הכי גרוע בעולם. מה ההיגיון בזה? כי ככה בוראים את המערכת יחסים. בהכרח? בהכרח? אפשר לנסות לחיות. בהכרח? בהכרח, אין לי מושג מה קורה. בהכרח, שאם היא תעשה לו מסאז' אז הוא ישתפר? אין שום דבר בהכרח. מה את רוצה להגיד? בהנחה שהיא רוצה לשפר את הזוגיות, אז היא צריכה לעשות 100%, לעשות... למה? מה הגעת בזה? אם הרתן בה, שהוא יתחיל להשתפר. בשביל שהיא מתראה שהיא עושה 100% וזה לא עובד, אז היא תוכל בלב שלם לעזור אותו. נכון, אז זאת התשובה. התשובה היא כזאת. אם היא השתפרה ב-50 דברים, והוא השתפר במינוס 3 דברים, לא משנה, השתפר, לא השתפר, גם לא משנה. עכשיו, את מרוצה במצב? אם כן, אל תעשי שום, תשאיר את זה איך שזה. אם את מרוצה, לא צריך לדעת. מה שקורה, קורה, הכל בסדר. אם את לא מרוצה במצב, מה זה אומר? שהזוגיות לא מספיק טובה, אבל גם לא מספיק טוב לך עם הזוגיות ולא מספיק טוב לך בלי הזוגיות. מה שיקרה זה כזה דבר, ברגע שהיא תחליט, אני עושה את ה-100% שלי, היא תגיד ככה, אם הוא היה מושלם, איך הייתי מתייחסת אליו? כל זה. במאה יום אני עושה את כל זה. הכל מושלם, לא יומיים, שנה. מושלם, עד שאני מוחקת לו את כל הטראומות שיש לו עליי, הכל מושלם. מה שיקרה בסוף,
זה קודם כל עבור עצמה היא הרוויחה שהיא יודעת להתנהג נורמלי, אבל מה שיותר בטוח, מה שעוד יכול לקרות זה כמה דברים. אחד, יכול להיות שכשהכל יהיה מושלם פתאום הוא ישתנה, כי אז כבר לא יהיה לו שום תירוץ, לא יהיה לו שום איזה קלף. נגיד, כן, אבל היא לא עושה את זה, אבל היא לא עושה את זה, אין יותר שום, אין לך שום תירוץ שאתה יכול לתרץ שבגללו אתה מניה. כי היא אומרת, כשאני אראה שהוא משתנה ב-50 דברים, אני אשתנה עד ה-60. אבל הוא אומר, עד שלא משתנה 100, אני לא רוצה לשנות את הראשון, כי אני כבר מכיר אותה שזאת עכשיו תשתנה 50, אני אשתנה אחר כך זה, ואני תחזור חזרה אחורה. עד שלא משתנה 100, לא משתנה בשום דבר. אוקיי? אבל הדבר היותר חשוב פה, זה שברגע שהיא תשתנה ב-100 דברים, אז בוודאות של 100% שבסוף או שהוא ישתנה, או שהוא ישתנה בדיוק מה שהיא רוצה, או שהיא תרצה אותו איכשהו, או שהיא תהיה בטוחה ב-100% שהיא לא רוצה אותו. הסיבה שהיא לא בטוחה ב-100% שהיא לא רוצה אותו, זה בגלל שיש דברים שהיא עוד לא בסדר בהם. אז בראש שלה אומרת לעצמה, אולי הוא לא בסדר כי יש משהו שאני עוד לא מספיק בסדר. עכשיו, המקרה הזה של זוגיות הוא מקרה פרטי של לשנות את המציאות. כאשר מישהו רוצה להצליח במשהו בחיים, לא קשור לזוג, הוא רוצה להצליח במשהו בחיים. הוא מנסה ולא מצליח, מנסה ולא מצליח, מנסה ולא מצליח. הוא לא רואה שום סימן להתקדמות. הוא נגיד מנסה לרדת במשקל, הוא עושה ספורט, הוא לא יורד במשקל. עושה עוד ספורט, עולה במשקל. לא משנה מה הוא עושה, המצב נהיה או זהה, או יותר גרוע, או לא מה שהוא רוצה. העצה, מה העצה הנכונה לעצו? תקשיב, אתה תעשה את ה-100% שלך, בסוף או שיקרה מה שרצית, או שאתה תרים דגל לבן ותגיד זה לא, לא, לא מתעסק בזה יותר, זה הכל. אבל אם אתה לא עשית את ה-100% שלך, תמיד זה המשיך לרוץ לך במוח. אולי אני לא בסדר, ואולי אני צריך להשתנות, ואולי ככה, ואולי ככה, זה לא סגור, אתה לא יכול לסגור את הפרשה. זאת אומרת, אם אתה לא תעשה את ה-100%, את ה-100% לא יכול לעשות את זה יותר טוב מזה, אין אפשרות. אם אתה לא עושה את ה-100%, תמיד זה ירדוף אותך. אתה צריך לעשות את ה-100% בשבילך. אתה תעשה את ה-100% שלך, תחשוב שהוא מושלם, אם הוא המושלם, מה היית עושה? עכשיו, רוב האנשים כאן לא ירצו להקשיב לזה. נגיד, מה פתאום, למה שאני אשתנה אם הוא לא משתנה? אבל תראה כמה הוא דפוק וכמה הוא גרוע וכמה הוא זה. סבבה. מה האמת? שאם זאת הגישה שלך, החיים שלך כנראה דפוקים בלי קשר אליו. למה? כי זה נושא של לקיחת אחריות. אני צריך לעשות את ה-100% שלי בלי קשר לשום דבר אחר. אתה רוצה להצליח במשהו, תעשה את ה-100% שלך, שלא תהיה אפשרות שאפשר לעשות יותר טוב. ואחר כך אתה בלב, ואחר כך מה שיקרה, או שתקבל את מה שאתה רוצה, או שב-100% לא עניין אותך יותר מה קורה. זהו. ברגע שבן אדם עושה את ה-100% שלו, באותה שנייה המוח עושה סוויץ', הוא אומר, או שקיבלתי את מה שרציתי, או שאני לא רוצה את זה יותר. זהו, אין יותר ציפייה בכלל משום דבר. מה אתה רוצה להגיד? שאלה אם בן אדם יכול להרגיש איתן שעשית 100%. כן. אני יכול להגיד, טוב, אולי צריך לשאול. אתה שאלת? כן. מי החליט אם עשית את 100%? אתה. אתה חושב שאתה יכול לעשות עוד, תעשה עוד. עד שאתה תגיד, אני לא יכול לעשות עוד. זהו. לא משנה מה, אני מושלם. גם הוא הגבר המושלם, אני לא יכול להיות יותר טובה. זה מה יש. ומה האמת? בוא ניתן פה עוד דבר. לדבר אפשר גם לא להגיע. ואז אתה כביכול לבזבז עם הבן זוג את הזמן. לזה נדבר בנושא הבא, חכה. אז אתה אומר, כאילו נזבזת לחיים. תקשיב, היה גמל. גמל, שמעת על הגמל? לא. אתה שמעת על הגמל, לא שמעת על גמל אף פעם? שמעת, שמעתי על הגמל. נכון, אתה בטוח שלא שמעת עליו? לא. אולי שמעת עליו ואתה לא יודע? לא, תגיד לי את השם של הגמל, ואת הסיפור על הגמל, ואז נגיד. תכף נגיד את הסיפור, תראה ששמעת עליו. היה גמל, הגמל הייתה לו כזה גב, כזה עם גימנת, סבבה? אוקיי. עכשיו מישהו החליט, אמר, אני רוצה לשבור לו את הגב. לקח משהו, שם לו על הגב, לקח עוד משהו, שם לו על הגב. לא משנה מה הוא עושה, לא נשבר לגמל הגב. אז הוא לקח איזה חתיכת קש, שם, והיה את הקש ששבר את גב הגמל. עכשיו, מה שבר את גב הגמל בסוף? הקש. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? כי מה לעשות שתשים 10 טון על הגב שלו, לא יישבר. 10 טון ועוד גרם נשבר. זה מה יש. כך מרים משקולות. תן לו קילו מרים, 2 מרים, 100 קילו מרים, 200 קילו מרים, 200 קילו וחצי, אפיל. איך את אצלי? איך מה ההבדל? הוא מרים 200 קילו. 200 קילו הוא מחזיק. תוסיף עוד קילו אחד, הוא מפיל את המשקולות. איך זה יכול להיות? עובדה. נכון? זאת אומרת שאתה אומר, הנה, אבל תראה, שמתי, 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 זה לא עובד. נכון, אבל יכול להיות שבא
ועוד קילו אחד זה ייפול. לא חייב להיות סימנים מקדימים, אין סימנים מקדימים, עומד ככה, עומד, לא, אתה לא ראה עליו כלום. שים עוד קילו אחד, זה נפל. נגמרו היחידות המוטוריות. נגמרו לו היחידות המוטוריות. עכשיו, מה זה אומר בפרקטיקה? שהרבה פעמים, ואתה אומר, הנה, אני משקיע, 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 ואני לא רואה תוצאות. אבל, יכול להיות שכשיהיה לך עוד שקל אחד,